ולא התאריך של היום, ובואו נתחיל. אז מה לא יהיה היום? לא נגלה את השאלות, גם אנחנו לא יודעים. אנחנו לא יודעים להגיד תת רמזים מה יהיה במבחן, לא נפתור שאלות ולא נלמד חומר חדש. אוקיי, אז מה כן יהיה? נחדד הנחיות כלליות וניתן טיפים כלליים לקראת המבחן. אנחנו מאמינים שהמפגש יכול לשדרג את הציון, גם אם נחסוך כמה נקודות פה ושם, זה יכול לעזור. ואם לא נחדש, אז יופי, רק נזכר. אם יש לכם שאלות, אז בסוף המפגש אני אוכל לענות, תרשמו את זה בצ'אט ואני אוכל לענות. תוך כדי אנחנו לא נענה. רגע. מועד חורף הוא בעצם ביום רביעי, מ-10 עד 1. יש לכם תוספת זמן רצינית, כרגע יש לכם 3 שאלות, שעה לכל שאלה, שזה בהחלט הרבה. המפגש מבוסס על הנחיות לבדיקת בגרות ממשרד החינוך, בגרויות משאלונים שונים, טיפים של ארכימדס, וכמובן ידע וניסיון אישי. אני בודקת הרבה שנים בגרויות, ואני יכולה להוסיף את הנדבך הזה. בבחינה הפעם אין הגבלה לפרקים, יש לענות על 3 תרגילים, 3 שאלות. מומלץ לרפרף קודם על הבחינה, להסתכל מה יש, זה קצת מוריד לחץ, ולחפש את השאלות שהכי נוח לכם להתחיל מהן. חשוב לקרוא בזהירות ובתשומת לב. בדרך כלל אין נתונים מיותרים או חסרים, ואם יש משהו שלא השתמשתם, אז תחפשו לראות איך אפשר. או תחפשו לחשוב עוד קצת איך אפשר להשתמש בנתון. אם בשאלה כתוב הסבר או נמק, חשוב לתת הסבר משכנע, להוסיף שרטוט, להוסיף סקיצה, חישוב, נימוק מילולי, לא לחסוך במילים, עדיף לרשום יותר ולא פחות. וכמובן לא לרשום תשובה סופית מבלי להראות את הדרך לפתרון, כי הרבה פעמים זה יכול להביא לחשד להעתקה. הסבר כמו חישבתי במחשבון או ניחשתי, זה פתח להרבה בעיות. יש דברים שמותר לחשב במחשבון, אנחנו נדבר על זה בהמשך. דף שאתם לא רוצים שהבוחן יבדוק, תרשמו בטיוטה, ולא צריך לעשות קווים מיותרים, קו אחד אלכסוני, גם בלי קו זה בסדר. לא להתעקע הרבה זמן על שאלה. יש לכם עכשיו שעה על שאלה, אז אם עברו 25-30 דקות ולא, אתם לא מצליחים, תעברו לשאלה הבאה. עכשיו, היום בשאלות הן מדורגות, כך שלא כל השאלות תלויות בסעיף הראשון. הרבה פעמים הסעיפים בהמשך הם יכולים להיות לאו דווקא קשורים, ואפשר לנסות להמשיך לסעיפים הבאים. לא הצלחתם, תשאירו מקום ותחזרו אל זה הלאה. תקפידו על כתב קריא, אל תכתבו בטורים, זה מאוד מקשה על קריאה. כל שאלה חדשה רצוי להתחיל בדף חדש, לא חובה. תעתיקו את הסרטוטים למחברת, זה מאוד עוזר, זה נכון שזה לא 581 שיש גיאומטריה וטריגו, אבל בכל זאת, כן, לפעמים יש מה לצייר, אז להעתיק. חשוב להסביר את השלבים בפתרון, עדיף להסביר יותר ולא פחות. בכלל אנחנו אוהבים שיש יותר מלל, כמו שאתם מדברים לבוחן, תכתבו בצורה שוטפת. בכל מקרה בודקים את שלושת התשובות הראשונות במחברת, ואם פתרתם יותר, עדיף שתסמנו מה מחקתם, אחרת תיבדקו רק 3 הראשונות. אסור לתלוש דפים מהמחברת, זה מאוד חשוב. אם חסר דפים, הרבה פעמים זה עילה לפסילה, וזה מיותר. אפשר לרשום בדף הבחינה הראשון את מספרי התרגילים שפתרתם, אבל לא חייבים. בכל מקרה, חשוב לסמן X גדול בעמודים או בחלק מהפתרון שאתם לא מעוניינים שייבדק. אפשר להשתמש בעט כחול או שחור, או עיפרון רך, עיפרון חזק, מה שנקרא, שזה נראה בולט. פשוט שזה יהיה משהו שעובר טוב בסריקה. לא כדאי להשתמש בעט מחיק, הבעיה בעט מחיק זה שבחום הוא נעלם, אז כמובן שזה לא כדאי.
לגבי מרקרים, בעצם רואים את הכל, אבל רצוי להשתמש במרקרים בהירים. זה מאוד עוזר להשתמש במרקרים, זה נותן הערה למה שיש בתרגיל. כדאי להשתמש, להקיף את התשובה בסימן איזשהו וכולי. אוקיי, עכשיו לגבי שימוש במחשבון. אם הגעתם למשוואה שאתם לא יודעים לפתור, כמו משוואה ממעלה שלישית או רביעית, דברים שאנחנו לא לומדים בתיכון, אל תשתמשו במוד 5-4, תחפשו אם טעיתם בדרך. זה לא משהו שאתם אמורים לפתור. מותר להשתמש במחשבון כדי לפתור משוואה ריבועית. כדאי לבדוק בכלל הרבה שלבים, כמו ערך הנגזרת, ברוב המחשבונים יש את הקלק. אינטגרל אפשר להציב את הגבולות, אבל תזכרו שבאינטגרל אנחנו עוד נדבר על זה. החישוב בעצם של הגבולות הוא לא שווה הרבה מדי נקודות, חשוב הקדומה. הקדומה במה שרשמתם, כן, עם הפונקציה, בין שתי פונקציות מתחת לציר וכולי. תשתמשו בזה יותר כביקורת, עדיף להציב, זה לא כל כך הרבה עבודה, ואת התשובה תשתמשו במחשבון. האמת שאנחנו מדברים על זה אחר כך במרוכבים אפשר גם לפתור משוואה ריבועית, אבל רק אם המקדמים הם ממשיים, אם הם מרוכבים, המקדמים של אותו Z, צריך להראות דרך מלאה. חישוב ערך אינטגרל מסוים לא מקבל ניקוד ללא הצגת הפונקציה הקדומה. זאת אומרת, תיקחו בחשבון, ואנחנו חוזרים פה לאינטגרלים, שאם תיתנו רק תשובה, כתבתם מה האינטגרל בלי לראות קדומה וישר תיתנו את השטח, זה לא שווה. אתם לא תקבלו על הניקוד. אלגברה. חשוב להקפיד להתיק נכון את המשוואות. חשוב לעבוד לאט, לשים לב לפלוס מינוס. לשים לב לתחום הגדרה, אולי אחד הפתרונות נפסל. יצא תשובה לא הגיונית, תבדקו שוב. איפה שיש לפעמים טעויות, זה בהעתקה, זה כשיש לנו LAN, למשל LAN X פחות 5, תשימו לב אם זה בתוך ה-LAN, בארגומנט, או שזה עומד, ה-5 עומד לבד, תסתכלו טוב לפני שאתם מתחילים. אם יש לכם בעיה והתשובה לא יצאה הגיונית, עדיף לפתור מחדש את הסעיף. קשה מאוד, לפעמים עושים את אותה טעות פעמיים. קחו דף חדש, לא חסר דפים, אתם מקבלים מחברות כמה שאתם צריכים. תפתרו שוב ואז אולי יש יותר סיכוי שתמצאו את הטעות. שימוש בדף נוסחאות. בדקו היטב אילו נוסחאות מופיעות בדף. בעיקרון ניתן להשתמש בכל נוסחה שמופיעה בספרי הלימוד, גם היא לא בדף הנוסחאות. למשל, מכפלה וקטורית לא מופיעה, גם לא בספר, או יש רק אזכור שלה, בטח שלא מופיעה גם בדף הנוסחאות. מותר להשתמש. גם כאן אנחנו עוד מעט נזכיר, אנחנו נכתוב לקבלת האנך, נבצע מכפלה וקטורית, זה נימוק מספיק, אבל צריך לציין אותו. נוסחאות מתמטיות אחרות שלא בחומר הלימוד, מרחק בין שני ישרים מקבילים, בהנדסה אנליטית, יש כמה תרגילים כאלה, אז תשימו לב מה חסר, תנסו לזכור, יש כאלה שכותבים את זה בהתחלת הבחינה כדי לא לשכוח על הדף הראשון, הכל לגיטימי וזה בסדר. אז מה נוסחאות שימושיות שלא בדף הנוסחאות? האמת שפה פחות יוצא לנו להשתמש בשטח משולש, על פי צלע אחת ושלוש זוויות, מניחה שאתם מכירים. שטח מרובע זה מכפלת האלכסונים כפול סינוס הזווית חלקי שתיים. מרחק בין ישרים מקבילים, זה נוסחה שאין לנו, יש לנו רק מרחק מנקודה לישר. אז זה הנוסחה, C פחות C, פה כדאי להשתמש בעובדה שאם המקדם של Y הוא חיובי, ואנחנו נעשה הישר הנמוך פחות הגבוה, כן, ה-C של הנמוך פחות ה-C של הגבוה, נקבל מרחק חיובי, ואז לא נצטרך להתעסק עם הערך המוחלט. ומרכז הכובד זה מפגש התיכונים, זה גם נוסחה שיוצא להשתמש בה באנליטית. אז אפשר להשתמש בה, אנחנו כל הבודקים מכירים אותה, לא צריך להוכיח, לא צריך שום דבר, רק להשתמש.
טוב, הנדסה אנליטית. חשוב היטב להכיר את ההגדרות. הרבה פעמים כבר שאתם ניגשים לתרגיל ואתם מבינים שיש נקודה שהמרחק שלה מישר ונקודה נניח הוא שווה, אנחנו כבר יודעים שנקבל פרבולה וזה משהו שהוא חשוב לתהליך של הפתרון. במקומות גיאומטריים, באופן כללי, הקו המנחה זה לסמן את הנקודה שעליה שואלים, או שזה המקום הגיאומטרי ב-XY או X0Y0, ואז להשתמש באיזה שהן תכונות כדי להגיע, לקשור בין X ל-Y, כן? כדי לקבל את המקום הגיאומטרי. וקטורים, אוקיי. בוקטורים צריך לשים לב מה מבקשים. אם מבקשים הצגה פרמטרית, זה הצגה פרמטרית. אבל אם מופיעה המילה משוואת המישור, הכוונה היא למשוואה אלגברית, כן? ל-AX ועוד BY ועוד CZ, אוקיי? כשאתם באים, אם יש לנו מסלול, אפשר קודם לכתוב את המסלול באותיות ורק אחר כך להציב U, V ו-W. כמובן שהסימונים למטה צריכים להיות. חשוב לשים גם אם וקטור, אתם כותבים אותו באותיות, את החץ למעלה, ותשימו לב שהוקטור AB הוא לא שווה לוקטור BA. כן, הכיוון הוא שונה, הערך המוחלט שלו, האורך שלו יהיה שווה, אבל לא הכיוון. להקפיד על סימון של וקטורים, חצי לי או קו תחתי, אני יכולה רק להרגיע שאם יהיה פחות או יותר סימון, ובחלק מהמקרים לא יהיה, לא יורידו לכם. כן, אנחנו מבינים שזה בזמן מהירות ובחינה, אבל בגדול צריך לרשום כמו שצריך. כשיש לנו מכפלה סקלרית של וקטורים מאונחים, אז היא 0, ואם הם לא מאונחים, אז לפתוח את זה לפי מכפלה סקלרית ולהשתמש בנתונים שיש. לפני שפותחים סוגריים לפי חוק הפילוג המורחב, כדי להכין מראש בצד את כל המכפלות שתהיינה. אם הגענו ש-U כפול V שווה לחצי, או V כפול W שווה למשהו, כדאי לארגן את זה בצד, בדרך כלל יש איזה נתונים שאנחנו מגיעים אליהם, ואז כשאנחנו פותחים את הסוגריים, כן, נציב את זה בתוך מה שיש. לזכור מה ההגדרה של פירמידה ישרה, לא כל פירמידה ישרה, במיוחד בווקטורים זה לא חייב להיות ככה. מה ההגדרות של מנסרה, מקבילון, טטראדר וכו'. מספרים מרוכבים. כשעוברים מהצגה קרטזית להצגה קוטבית, זאת אומרת אלגברית לטריגונומטרית, צריך לשים לב למיקום המספר במישור. זאת אומרת, יצא לי טנגנס אלפא שווה לחצי, אז אני צריכה לדעת אם זה רביע ראשון או רביע שלישי, ובהתאם לזה לבחור את הזווית המתאימה. טעות בסימון הזווית מוריד הרבה מאוד ניקוד. כן, זה יכול להוריד ציון, זאת אומרת 30% בתרגיל. תשימו לב לזה, תראו שבחרתם את הזווית המתאימה, מתאימה לרביע. בפתרון, הנה כתוב ארקוטנגנס או ארקטנגנס, המחשבון נותן זווית בתחום בין מינוס 90 ל-90, ולפעמים צריך להוסיף 180 כדי להגיע לזווית המתאימה. כן, נניח שהטנגנס יוצא מינוס 1, זה יכול להיות או ברביע שני או ברביעי, לבחור בהתאם למספר Z. חלק מהפעולות האלגבריות יותר נוח לבצע כשהמספרים הם בהצגה אלגברית וחלק בהצגה טריגונומטרית. חיבור וחיסור נוח לחשב בהצגה אלגברית, העלאה בחזקה והוצאת שורש בהצגה קוטבית, הצגה טריגונומטרית, וכפל וחילוק נוח בשתי הדרכים, תלוי בתרגיל. רגע. הוצאת שורש ריבועי של מספר מורכב אפשר או לעשות בהצגה אלגברית, ואז מסמנים את המספר כ-X ועוד YI, ממעלים בריבוע ואז מקבלים מערכת משוואות, או לעשות כמו הוצאת שורש. לענות גם בסוף לפי מה שמבקשים. אם מבקשים שיעורי נקודה, אז שיעורי נקודה. אם צריך למצוא את המספר Z, אז לרשום אותו כ-X ועוד YI. עקרונית אפשר לרשום איך שרוצים, או בהצגה, אם לא כתוב בצורה מפורשת, זה יכול להיות גם בהצגה אלגברית וגם טריגונומטרית. אוקיי?
כמו שאמרתי קודם, מקבלים בבדיקת בגרויות פתרון בעזרת מחשבון של משוואה עם מקדמים ממשיים והפתרונות מורכבים. אם המשוואה עם מקדמים מורכבים, אז חייבים להציג פתרון מלא. פשוט לעשות כמו משחת שורשים מסודר. תחום הגדרה, עכשיו אנחנו עוברים לחשבון דיפרנציאלי. הנושא של תחום הגדרה, יש לו מקום כבוד. טעות בתחום הגדרה נקנסת ביותר מהערך שלו. נבחן שטעה בחישוב תחום ההגדרה, ובעקבות שגיאה זו הפתרון השתנה בצורה משמעותית, תיכנס לא רק בסעיף התחום, כוונה שירד נקודות יותר מאשר תחום ההגדרה, אלא גם בסעיפים נוספים בהן טעות זאת הקלה על הפתרון. הנושא הזה של תחום הגדרה בדרך כלל חשוב מאוד, תשימו לב לזה. כאן כתוב למשל, אם טעה בתחום ההגדרה והתקבלה פונקציות ללא אסימפטוטות אנכיות וכתוצאה מכך השתנה גרף הפונקציה באופן משמעותי, אז כמובן שההורדה בנקודות תהיה יותר גדולה. נבחן שציין תחום הגדרה ולא התייחס לנקודות אי הגדרה, לא יקבל נקודות על תחום ההגדרה. אני יכולה להגיד באופן כללי, תחום הגדרה הוא בדרך כלל 10%, שזה 3 נקודות, 3 ושליש, אבל כשעושים טעות בתחום הגדרה, זה גורר אחריו עוד סעיפים שהם יורד בהם נקודות, אז תשימו לב. נבחן שרשם בתחום ההגדרה אי שוויון חלש או חזק, כן? חזק זה גדול או שווה, גדול או קטן, גדול שווה זה חלש. לא יודעת אם לא מקבלים בכלל נקודות, מקבלים בדרך כלל חלק. אז תשימו לב. אוקיי. מה שאנחנו רוצים להגיד זה שתחום ההגדרה עובר בתורשה לנגזרות, או לאיזושהי פונקציה שבנויה על אותה פונקציה. כן, אם יש לי f של x, ויש לי אסימפטוטות או בעיית הגדרה עבור, נגיד שתחום הגדרה x גדול מ-0, אז גם אחרי שנגזור את הלן ונקבל ביטוי שאולי לכאורה יכול להיות גם, כן, פונקציית מנה, התחום הגדרה נשאר. נשאר כמו הלן, כמו בהתחלה. לזכור שיתכנו נקודות קיצון בקצות התחום. בקצות תחום ההגדרה אנחנו צריכים לבדוק את זה כנקודות קצה. אוקיי? אסימפטוטות ונקודות סליקה. אז בואו נגיד שלגבי אסימפטוטות, הרי יש לנו גם ב-E וגם ב-LAN תרגילים שיש בהם חור. אז אם אנחנו נתייחס למה יותר חזק, כן, מה יותר משפיע, אז הדומיננטי זה מה שנמצא משמאל, הבריון של השכונה זה E ב-X, E ב-X מתקדם מאוד מהר, והוא בעצם מכתיב את הסימפטוטות. כשאנחנו מדברים על פונקציות חזקה, X ו-X בחזקת N, הן יותר חלשות מאשר E ב-X, כל זה בחזקת N, X מתקדם פחות מהר, ומי שהכי חלש זה הלן X, ואנחנו רואים את זה אחר כך בתרגיל, ותכף נראה מתי זה חור ומתי זה אסימפטוטה. בואו נראה את השיקופית הבאה. אוקיי, אז בואו נראה X לן X. אמרנו ש-X יותר משפיע, ותסתכלו כאן, ה-X באמת הוא חור. G של X זה X לן X חלקי לן X, בעצם ב-x שווה 1, כן, מתי שלן x מתאפס, יש לנו נקודת סליקה, וגם הפונקציה שואפת ל-0 כי x יותר חזק, מה שיש לנו במונה, ולכן יש לנו גם חור ב-0. אז תשימו לב. בואו נראה מה יש לנו באחרון, יש לנו x לחלק ללן x, אז x הוא הכי חזק, ולכן יהיה לנו חור ב-0, אבל לן x שונה מ-0, שווה ל-0 כש-x שווה ל-1, ולכן ב-x שווה 1 יש לנו אסימפטוטה אנכית. אוקיי? בחרנו לקחת עוד דוגמה. חשוב לזכור, גרף הפונקציה אינו חותך את האסימפטוטה האנכית, אבל הוא יכול לחתוך את האסימפטוטה האופקית. יש לנו כאן h של x שווה לשני x כפול n x לחלק ל-1 ועוד x בריבוע. לפי החזקה הגבוהה, לפי זה ש-x הוא דומיננטי, שני x חלקי x בריבוע זה שואף ל-0.
אז יש לנו כאן איזושהי אסימפטוטה באפס. ברור שלא נתנו לנו כאן את כל החקירה. ה-X הוא חזק ודומיננטי, ולכן יש לנו חור באפס. ויש לנו עוד נקודה ב-1. ב-1 אנחנו מקבלים, בעצם זה יהיה 0. כשאנחנו משווה את זה ל-0, יש לנו ב-1 פה נקודה שהיא חותכת את האסימפטוטה. זאת נקודה שהיא בהחלט בסדר, זה לא שבעיה של הגדרה. שרטוט אסימפטוטות לא נכונות, או שרטוט גרף מחוץ לתחום ההגדרה, או שרטוט גרף שחותך את ציר ה-X בצורה שגויה, חיתוך אסימפטוטה אנכית נחשבים לשגיאה קטלנית, ולא מקבלים נקודות על הסעיף. פשוט לעשות את זה לאט. יש לכם הרבה זמן, יש לכם שעה לתרגיל, תעבדו מסודר. אוקיי, ועכשיו כללי. ברוב המקרים סעיפי המשך אחרי שרטוט הסקיצה מתבססים על הסקת מסקנות מהסקיצה עצמה ולא נדרשים חישובים מורכבים נוספים. זה נכון גם ב-581, גם ב-582. לרוב הסעיפים האחרונים הם סעיפי הבנה, ואם מתקשים בהם לא כדאי להתעכב יותר מדי, לעבור הלאה, להשאיר מקום ולחזור ולנסות שוב. בהוכחת זוגיות ואי זוגיות יש צריך, זאת אומרת, צריך להוכיח בצורה כללית, לא על פי שרטוט ולא על ידי מקרה בודד, צריך להראות ש-f של מינוס x שווה ל-f של x בפונקציה זוגית, או f של מינוס x שווה מינוס f של x כשזה פונקציה אי זוגית. אנחנו יכולים להסתמך, מה שהמשפט הזה שלא הקראתי, לגבי x ברביעית שזה פונקציה זוגית, וסינוס x שהוא אי זוגית, אפשר להשתמש בזה, אבל בגדול צריך לעשות, פשוט להציב, ולהתייחס לזה בצורה כללית. לגבי פרמטרים, אם נבחן מציב במקום פרמטר ערך מסוים קבוע, במקום שבו היה עליו להביע פתרונות באמצעות הפרמטר, מפסיקים לבדוק את השאלה. המקרה האחר שהוא יותר נפוץ, זה כשמישהו מחליט שהוא לא מוצא, ואז הוא אומר נניח A שווה 1, בוא נגיד שפעם היו מקבלים את זה, היום אחרי שזה נהיה מאוד נפוץ הפסיקו לקבל את זה, אז פשוט תנסו בכל זאת למצוא, ומה שיצא לכם עם זה תמשיכו. עדיף להמשיך עם מה שיצא לכם, הבוחן ייקח דף בצד ויבדוק שעשיתם נכון. בשרטוט חובה להתייחס לכל הממצאים, תחום הגדרה, נקודות חיתוכים עצירים, היעדר נקודות חיתוך, תחומי עלייה, ירידה, חורים, הכל, הכל להתייחס. ואם יש משהו שהוא בספק, נניח פיתול, פשוט תעשו חץ ותסמנו ששם היה צריך להיות פיתול. לסמן את הנקודות, את הערכים, על הגרף. כן? מצאתם שהמקסימום הוא בנקודה 2e בריבוע, אז תרשמו את זה על הנקודה, שיהיה ברור. ושהגרף יהיה בכל התחומים, כן? שלא יהיה חסר איזה ענף באיזשהו מקום. בפונקציה כתוב כאן שתחום ההגדרה אינו רציף, יש להקפיד לסרטט ענף של גרף הפונקציה בכל חלקי תחום ההגדרה. ברגע שלא עושים את זה, פשוט יורד כל הסעיף. שרטוט בדרך כלל זה 10%, הרבה פעמים יש לכם גם שרטוט של הפונקציה וגם של הנגזרת. ומאחר שיש כל כך הרבה סעיפים לאחרונה, אז 10% זה בערך לכל סעיף. נסמן על גבי סקיצת הפונקציה את כל שיעורי הנקודות, זה כבר אמרתי. זהו, ומה שחשוב זה שאם זה לא מסתדר לכם בציור, אל תאלצו את הגרף לעבור דרך הנקודות. תבינו שיש לכם טעות ואתם צריכים ללכת אחורה. אפילו עדיף לרשום, לבוחן. אני מבין שמשהו לא בסדר, כי אני, כשאני מחבר את הנקודות, אני מקבל עוד נקודת קיצון, למשל, שלא קיבלתי קודם. אם אין זמן, אז אין זמן. עדיף להשאיר את זה כשהבוחן יודע שאני הבנתי שיש פה בעיה, ולא להאלץ את זה. זהו, חשוב להיות עקביים. טוב, ועכשיו אנחנו בעניין טרנספורמציות. זה תזכורת למה שכבר ידעתם והשתמשתם ב-581. אז רגע, אם אנחנו f של x מינוס p,
הפונקציה תזוז ימינה. אם נעשה את ה-f של x ועוד p, הפונקציה תזוז שמאלה. אם נוסיף p, נוסיף איזה ערך, אז הפונקציה תעלה ב-p, ואם נוריד, אז היא תרד. אוקיי? נזכיר את הטרנספורמציות, גם כשיש לנו קיבוץ ומתיחה, אז אם נכפיל ב-k, אם k גדול מ-1, אנחנו נקבל קיבוץ. מתיחה אנכית כלפי מעלה. אם k, כן, הערכים של y כמובן יגדלו כולם ב-pk, אבל נקבל משהו יותר צר, אני מדברת על הקודם. אם k בין 0 ל-1, אנחנו נקבל הרחבה. תחשבו תמיד על ההגבלה של x בריבוע. מה קורה ל-y שווה 2x בריבוע ו-y שווה לחצי x בריבוע, כן? קיבוץ אנכי px, והכפלה במינוס, שאנחנו מקבלים שיקוף סביב ציר ה-x. אוקיי? מקווה שזה לא מהר מדי. עכשיו אנחנו עוברים על סוגי שגיאות. השרטוט הראשון, אין לנו בחלק הימני שום ענף, והיה צריך להיות. השרטוט השני, יש בו התעכלות שהיא מוגזמת, ואז יוצא שיש פה שני ערכים של y עבור אותו ערך של x, לפחות בתחום הזה. טוב, אנחנו חוזרים לשלב הגזירה. אז שלב הגזירה הוא חשוב מאוד, כדאי להתעכב עליו, כי אם טועים בגזירה, אז טועים גם בכל ההמשך. תזכרו תמיד את הנגזרת הפנימית, זה אחת הטעויות הכי בולטות שיש. נגזרת פנימית זה הנגזרת כשיש לנו e ב-x, וגם כשיש לנו ln x, יש לנו נגזרת פנימית. נזכור שאם הפונקציה היא זוגית, אז הנגזרת שלה היא זוגית, והנגזרת השנייה שוב זוגית. כל פעם שאנחנו גוזרים, אנחנו עוברים מזוגי לאי-זוגי וכך הלאה. נזכור שפונקציה מעריכית ופונקציה לוגריתמית הן פונקציות מונוטוניות עולות. ניתן להיעזר בכך שמרכיבים אותן על פונקציה אחרת. כשגוזרים פונקציה מעריכית עם מכפלה, או מנה, נסו להוציא e ב-x כגורם משותף. הרבה פעמים אנחנו נוציא את e ב-x, הוא יצא כגורם משותף, הוא תמיד חיובי, וישאר לנו משוואה בתוך הסוגריים שאפשר לפתור ולמצוא את נקודות קיצון. כשגוזרים מנה, לא לשכוח את המכנה בריבוע. היום מורידים על זה 10%. חייב להיות רישום נכון של הנגזרת לפחות פעם אחת. אחר כך, אם אתם משווים רק את המונה ל-0, זה בסדר. לא כתבתם, ירד ניקוד, הורידו כבר 10% על זה, 10, 5, תלוי מה בדיוק היה באותו מועד, אבל יורד ניקוד. בפונקציה מורכבת, אם בגזירה של פונקציה מורכבת, נבחן לא יתייחס לפונקציה פנימית, במרבית המקרים מפסיקים לבדוק את הסעיפים ששייכים לנגזרת. כאילו, גם במבחנים האחרונים נשארו בתרגיל סעיפים שאפשר היה לענות עליהם בלי הנגזרת, ואותם בודקים. ההחלטה על מספר נקודות שמורידים על טעות תלוי באופי השגיאה, ביכולת לבדוק את ההמשך השאלה, ברמת קושי שנוצרה ועוד. בכל מקרה, אם נבחן טעות גסה בנגזרת, יקבל נקודות רק על סעיפים שאינם קשורים לנגזרת, אז שוב, נגזרת פנימית זה השגיאה הקלאסית. את זה עברנו וראינו, אנחנו יכולים להראות את זה שוב בדסמוס. אני לא בטוחה שזה דרוש, אבל נראה את זה. רק שנייה, לא נפתח לי. שנייה, אני אנסה. טוב, לא נפתח, לא נורא. זה מה שהראינו קודם. כשנשלח לכם את המצגת, אז תעתיקו את הקישור וזה אמור לעבוד. אסימפטוטות ונקודות סליקה או חורים. תזכרו שצריך לבדוק, למשל, בפונקציה מעריכית, להשאיף לפלוס אינסוף ולמינוס אינסוף. יכולות להיות שתי אסימפטוטות אופקיות, או בדרך כלל יש כאלה, שתיים.
לבדוק מימין ומשמאל בנפרד אפשר, בהתאם לתחום ההגדרה. לא חייבים לכתוב גבולות, אבל לכתוב y עם חץ לימין, נניח אם y שואף ל-1, או y שואף למינוס 1, למינוס מינוס אינסוף. כדאי לבדוק או לוודא אסימפטוטות גם בעזרת טבלת ערכים. אם אתם לא בטוחים, תציבו ערכים יותר גדולים כדי לבדוק. לזכור שהפונקציה יכולה לחתוך אסימפטוטה אופקית, גם אינסוף פעמים. ולבדוק שיש מכפלה או מנה של פונקציות מסוגים שונים, וכל אחת שואפת לערך אחר בקצות תחום ההגדרה, אז לבדוק מי משתנה מהר יותר, ואז להחליט. בקיצור, הדרך הטובה ביותר זה, אם יש לכם התלבטות, תציבו קרוב לנקודה, לנקודה שאתם דואגים, אם זה אפס או איזושהי נקודה אחרת. תציבו ערכים ממש קרובים במחשבון, זה צ'יק צ'אק, ואז נפתרת לכם הבעיה. פונקציה לוגריתמית משתנה יותר לאט מפונקציית חזקה, ופונקציית חזקה משתנה לאט יותר מפונקציה מעריכית. דיברנו על זה לפני רגע, זה מוזכר שוב. אז בואו נראה מה חסר לנו כאן. אנחנו פה קצת עוברים לראות טעויות. אז כאן יש שתי טעויות. נותן לכם רגע זמן לחשוב. אז הטעות הבולטת פה זה שאין לנו המשך. התלמיד פחד לחצות את האסימפטוטה האופקית. והייתה לנו כאן עוד אסימפטוטה אנכית כנראה שהיא לא מצוינת. או שהיא אפס, או שהיא אחד, או חצי, או משהו. ערך מוחלט. ערך מוחלט מופיע לאחרונה בבחינות. אנחנו יודעים שהציור, מה שקורה לנו זה שהחלק השלילי מקבל שיקוף. תשימו לב שנוצרות עוד שתי נקודות קיצון חדשות, השפיץ נקודות קיצון, הנגזרת בהם לא מתאפסת, אבל צריך לסמן אותם כקיצון. כן, עוד שתי נקודות מינימום ביחס למה שהיה קודם. כאשר מוגדרת פונקציה בעזרת ערך מוחלט, השיקוף של הגרף ביחס לציר X עשוי ליצור נקודות קיצון בצורת חוד או שפיץ. נקודות אלה על פי הגדרה נקודות קיצון, אבל הנגזרת באותן נקודות לא בהכרח מתאפסות ואף אולי לא קיימות. אז שווה לבדוק. תמיד להציב. זאת שאלה מוכרת, הייתה ב-2000, רגע. זה פונקציה שהיא ln x בחזקת n, רואים? x כפול ln x בחזקת n. היה גם את זה ב-581, אני מניחה שאתם מכירים את התרגיל. כאן צריך להפריד בין n זוגי ו-n אי זוגי, כדי לבחור אחר כך את הגרף המתאים. למצוא את הקיצון המתאים, תחומי עלייה וירידה בוודאי משתנים עבור אין זוגי, אם החזקה היא זוגית או אי זוגית. אני לא חושב שאני אכנס יותר מדי לתרגיל, אבל תשימו לב. עכשיו באינטגרלים יש הרבה טעויות, ובואו נסתכל מה הטעויות הנפוצות שיש לנו כאן. במקרה שנבחן טעות גסה במציאת הפונקציה הקדומה, לא יקבל נקודות על הסעיף. אז מה שיש לנו במקרה הזה, כמובן שאפשר לקחת ביטוי בחזקת n ולעשות לו אינטגרל בצורה הרגילה, רק אם הנגזרת הפנימית היא מספר. במקרה הזה, כמובן היה צריך לפתוח לפי נוסחת כפל מקוצר ולעשות אינטגרל, וזה כמובן אם נגזור אותו חזרה לא נקבל את זה. הרישום, dx חייב להיות רשום וזה 5%. כנס אם לא כותבים. כשמחפשים את הפונקציה עצמה, לא לשכוח למצוא גם את הקבוע האינטגרציה, את C. לאחר ביצוע אינטגרל, כדאי לגזור את התוצאה כדי לוודא שקיבלנו בחזרת האינטגרל המקורי. זה תמיד פותר את הבעיה ונותן לנו הבנה שעשינו בסדר. זה נכון במיוחד כשיש לנו אינטגרל של זיהוי נגזרת פנימית וחיצונית, או מה שנקרא אינטגרל בהצבה. בחישוב שטח מורכב, אנחנו מחלקים לעתים את השטח לכמה חלקים, אז תגדירו שיהיה ברור מה זה S1 ומה זה S2. היחידות
הם יחידות ריבועיות, לא סנטימטר רבוע, אז את התוצאה תכתבו ביחידות ריבועיות. לביצוע אינטגרל למכפלה מורכבת או למנה ושבר והמכנה מסובך מהמונה, זה נותן לנו רמז שצריך לעשות זיהוי נגזרת פנימית וחיצונית או להשתמש בשיטת ההצבה. כאן יש לנו שוב כמה שגיאות. אז בואו נראה מה יש בראשון. אז קודם כל נסתכל על הציור. הציור אנחנו רואים שהשטח הוא מתחת לציר. זאת אומרת שאם אני רושמת את האינטגרל, הייתי צריכה לעשות או מינוס הביטוי, או אפס פחות, שזה אותו דבר, או לעשות ערך מוחלט. מה שעוד בולט פה, זה שבראשון חסר עוד x. במספר 2, לא רשום הקו הזה עם ההצבה, כן? עם הקדומה שצריכים להציב בה, בדרך כלל רושים את זה בצד השני. מעבר לזה האינטגרל פה בסדר. שכמובן עדיין יש לנו את הטעות של המינוס, כי זה מתחת לציר. ב-3, אתם רואים שהתלמיד הגיע למינוס 4.5, ואחר כך בסוף החליט שאוקיי, זה לא יכול להיות מינוס 4.5 כי זה שטח, ושם ערך מוחלט בסוף. אם הגעתם למצב כזה, תשימו את הערך מוחלט, תלכו עם זה עד הסוף. כן? אם לא רושמים, אם עושים מצב כזה, יורד נקודות. אם אנחנו זיהינו בעצם שצריך לעשות ערך מוחלט, אז ללכת עם זה אחורה ולסדר את זה. בעיות ערך קיצון, אין הרבה בעיות ערך קיצון ב-582, אבל בהחלט זה יכול להיות כחלק מחקירה. לא צריך לפחד מזה, אני מניחה שאתם כבר יודעים את זה משאלון קודם. תסמנו ב-X את הערך שאותו מחפשים, ושיש להוכיח שהוא אכן מינימלי ומקסימלי, לבנות את הפונקציה, לגזור. אני לא חושבת שיש לי פה משהו חדש במיוחד, ולבדוק את סוג הקיצון. וכמובן בסוף לכתוב תשובה מילולית. תשובה מילולית בחלק הזה הוא חשוב. מה שעשינו עד לכאן מבוסס על בחינות, הנחיות לבדיקת בחינות בגרות. אני הרבה שנים בודקת בגרויות כך שאני מעודכנת. בגרויות שונות, טיפים להצלחה בבגרות, טיפים של ארכימדס, ליקטנו את כל מה שמופיע ברוב המקומות. אני יכולה להגיד אנחנו מאמינים שתצליחו ומאחלים לכם הרבה בהצלחה. תלכו על זה רגוע. תהיו רגועים, תחשבו, יש לכם הרבה זמן, ואני בטוחה שתצליחו. זהו, עד לפה. אני חושבת שאני אסתכל תכף על הצ'אט. כן, יש לנו כמה שאלות בצ'אט, את רוצה שאני אשאל? כן. כן. אז דבר ראשון, יש כאן שאלה של יסמין, לבריאות, אם מותר להשתמש במחשבון כדי למצוא אסימפטוטה האופקית, או כדי למצוא את הנקודה שבה נמצא החור, נקודה. בוא נגיד ככה, שהסימפטוטה האופקית, אנחנו צריכים לדעת מה להציב. אפשר להציב ערכים ששואפים לאינסוף, בפלוס או במינוס, ואז לקבל למה שווה הסימפטוטה האופקית. אם נתייחס לזה, אז בדרך כלל אנחנו נקבל יותר אופקיות בפונקציה מעריכית. פונקציה מעריכית, נכון. עכשיו, כדי למצוא את הנקודה שיש בחור, גם אפשר להציב ערכים ואפשר להשתמש במחשבון, אבל תכתבו את מה שאתם מציבים. אם יש לכם התלבטות, אם באפס זה הסימפטוטה או חור, תציבו ערכים, 0.01, מספרים שהם קרובים לאפס. כן, אז... מה? סיימת? לא, לא, אני רוצה לקרוא עוד שאלות. שורש כן, X ש... יותר גדול מלן X. בוא נגיד ככה, אני לא בטוחה להגיד שזה נכון, אני חושבת האמת שיש, זה כנראה נכון, זה X בחזקת חצי, אז בוא נחשוב, אם אני אעשה לן של E בחזקת 100, זה יהיה רק 100, ושורש של E בחזקת 100 הוא יהיה יותר גדול. אז כנראה שמה שכתוב פה זה נכון. למה זה לא היה נכון? אני לא יודעת למה זה מתייחס.
מה זה אביב? לא, זו תשובה שאני עניתי לו, עולה. אוקיי. כן, אז אם יכול יש להיות כאן... שביותר לך קיצון ירד מהמיקוד. אני, רגע, אני מסתכלת, החליפו את הדפים. ממש שנייה אחת אני אסתכל. כן, אביב, אם את או אתה רוצה או רוצה להבהיר את השאלה, אז זה הזמן, אפשר לכתוב בצ'אט, אפשר לפתוח מיקרופון. שנייה, רגע אחד, אבל השאלה שאמרו כאן, אם זה ירד במיקוד, אני כאן עם הדפים, זה ייקח לי בדיוק שנייה אחת ואני יכולה לענות. כן, בסדר גמור. 482, רק רגע. תכף. 58, תמיד זה הדף האחרון, לא. יכול, לא, אין לי את זה. יכול להיות שזה ירד, ואם זה ירד, אז זה מיותר שהשארתי את זה. לא, אין לי את זה כאן בדפים. בסדר, אני לא חושבת שבאמת שזה נדיר שזה, שיש בעיית ערך קיצון בכלל ב-582. באמת נדיר. מה זה? אוקיי. את ענית לשם אביב? התכוון לאינטגרל שהיה בתחילת השקופית על האינטגרל, היה כתוב באדום שזה לא נכון, והוא שואל למה זה לא נכון. כי היה שם חלקי ביטוי שהנגזרת הפנימית הייתה גדול עם X, וזה לא ניתן. רגע, בוא נעשה עכשיו. אתם רוצים שאני אחזור לשקופית הזאת? שנייה אחת. השידור עוד ממשיך, נכון? כן, כן, בטח. כן, כן, אז עוד רגע אני אראה. אמרנו שעה, אז יש לנו עוד רבע שעה ככה בכיף, אז נענה על השאלות ונסיים. רק רגע. הנה. הנה. להגיד שזה, תגזור את זה חזרה, אתה תראה שנגזר, את או אתה, אם תגזרו חזרה את מה שיש פה, לא מגיעים חזרה ל-x בריבוע ועוד 5x בריבוע. זה יהיה נגזרת של מנה, זה יצא משהו מסובך. למעשה, להעלות את החזקה זה רק אם הנגזרת הפנימית היא מספר. ואם לא, אז תחפשו זיהוי נגזרת פנימית וחיצונית. טוב, אני חושבת שזהו, נכון? כן, יש כאן עוד שאלה, האם אפשר אוקיי. להסתמך על הנגזרת השנייה כדי לדעת אם נקודת הקיצון היא מינימום או מקסימום? כן. רק תכתבו y תגה עם סימן, לצורך הנגזרת מותר. אין שום בעיה, והרבה משתמשים בזה. זה מותר, אין שום בעיה. לפיתול צריך לזכור שהנגזרת השנייה היא צריכה להיות מלאה. עוד שאלה, בשאלות של N זוגי ו-N אי זוגי, אני מחשבת בשני צבעים בהתאם ל-N. אפשר לכתוב חישובים ספציפיים באדום? תראו, עדיף לא לעשות את זה עם מספר. עם מספר זה בעייתי, להציב N שווה 2 ו-N שווה 3. אז שיקולים צריכים להיות כלליים. זאת אומרת, נניח שהיה N אי זוגי וגזרתי והחזקה תהיה משהו בחזקת, נניח שזה N שווה 3, כן? או נגיד שזה N אי זוגי, ואני אגזור, אז החזקה הופכת לזוגית. אז הביטוי יהיה חיובי. בדרך כלל, על ידי חיוביות ושליליות אפשר לענות על השאלות האלה. המטרה של שאלות כאלה הן בדרך כלל לגלות הבנה. באיך הפונקציה מתנהגת, אם זה, מתי זה חיובי, מתי זה שלילי וכולי, ולא לעשות חישובים קשים מדי. הרבה פעמים זה טרום אנליזה מספיקה בשביל התרגילים האלה. לגבי צבעים, תחשבו שהבחינה שלכם היא לא עוברת כמו שהיא לבוחן, אלא בסופו של דבר היא אבל נסרקת הכל, ואז מועברת. היא נסרקת ורואים הכל, רואים את הם הצבעים, רואים את כל רואים הצבעים? צבעוני, רואים הכל. כן. ממש, אין שום בעיה, גם עיפרון רואים. הבנתי. במידה מסוימת זה אפילו יותר קרים מאשר עץ. אם היה מחברת שלפעמים מקושקשת, אני יכולה במחשבון להגדיל. אני מניחה שאם הייתי, אם לא הייתי באה עם זכוכית מגדלת. התרגלנו לעבוד עם המחשב, זה נוח על המסך, לא לדאוג. כן, אז גם מרקר צהוב זוהר, זה סבבה, מרקר נכון? צהוב זוהר, גם סגול יראו, עדיף צבעים בהירים, אבל רואים הכל. יופי. תשתדלו לכתוב מסודר, כי שלא יציל לנו את העיניים, זה הכל. אז זהו. אם יש למישהו שאלות, נעשה עכשיו שאלות אחרונות, ואם לא, אז ניפרד ונאחל לכולם בהצלחה. הרבה בהצלחה. אם למישהו יש שאלה, אז בצ'אט, או לפתוח לעצמו את המיקרופון. לא. בסדר אוקיי. גמור.
לא הבנתי איך קיצון ירד, אם כמעט בכל השאלות שאני עושה, יש מבקשים למצוא נקודות קיצון. לא, לא אמרתי שנקודות קיצון ירד, חלילה. בעיות ערך קיצון. מה זה אומר? בעיות ערך קיצון, אתה זוכר ב-581 תרגיל מספר 8? שיש נניח פונקציות עם E, ואומרים שנבחר נקודה על פונקציה אחת A והשנייה B, כשהקו הוא מקביל לציר Y, ומתי המרחק הזה יהיה מינימלי או מקסימלי. זה בעיית ערך קיצון. הבנתי. בסדר? לא, כמובן שצריך קיצון, אחרת כל החשבון דיפרנציאלי עוסק בזה. ובעיות קיצון ירדו מהמיקוד, נכון? זהו, שאני לא מצאתי את הדף, אבל אני יכולה לעשות סטופ שייר ולנסות למצוא. אני מניחה שאם זה ירד, אם אתם יודעים, אז זה ירד. להיכנס? מה את אומרת? חכי, אני אעשה את זה רגע. אם זה משהו פשוט, אז אפשר עכשיו להסתכל ו... כן, כן, זה מה שאני אעשה עכשיו. אני אקטין רגע את זה. שנייה. בינתיים אני יכולה להגיד שהמצגת הזאת, אנחנו הולכים להעלות אותה לאתר של קמפוס אורט, ואפשר להוריד אותה משם. זה יהיה הערב בעזרת השם, אז אפשר להוריד את זה הערב, מחר. ואפשר ללמוד מהמצגת ולחזור על מה שנאמר כאן. שנייה אחת. נו, דקה. כישורים, רק רגע. לא, זה לא החוזר הזה. עוד שנייה. אני אחפש את זה זה אצלי גם. הנחיית בחירום, רק רגע. מיקוד למידה, שנייה. אנחנו נפתור את הבעיה הזאת. תכף. לא, זין עד יוד זה גם לא. שנייה, בוא נראה. ניכנס לחוזרים. לא. נו, דווקא? כן, רק שנייה, רגע. יש לי את המיקוד עוד שנייה. יש לך את המיקוד? כן, עוד רגע. שנייה אחת, אוקיי, בוא נראה, 381, לא, 382, 481. אנחנו ב-582, 582. אז בוא נראה. רק רגע. נושאים שלא יופיעו בבחינה. מה הנושא שאנחנו... בעיות ערך קיצון. כן. בעיות קיצון כתוב. נושאים שלא יופיעו בבחינות הבגרות, בעיות קיצון. אין, אז אין בעיות קיצון. אוקיי. בסדר גמור. זה לא אומר שלא צריך למצוא נקודות קיצון, כן, אלא יש זה לא בעיית סוג ערך מסוים קיצון. של שאלות שקוראים להן בעיות ערך קיצון, שהן לא בבחינה. אוקיי, יופי, תודה לך. יופי. אז יא, תודה לך, הרבה מרי. בהצלחה לכולם. בהצלחה לכולם, להתראות. ביי. אני נכנסת עם קישור אחר, נכון? אחר כך? כן. אנחנו אוקיי, נעשה אז אנחנו יוצאים כאן. 482 עם קישור אחר. להתראות כולם. להתראות. ביי ביי, אז ביי ביי.